בבתי המלאכה המכניים והאלקטרומכניים והמעבדות האלקטרוניות של יד שרה דואגים המתנדבים לתחזוקה השוטפת, לניקיונם ותיקונם של מאות אלפי פריטי הציוד הרפואי והשיקומי המושאל ב-122 סניפי יד שרה ברחבי הארץ. צוותים אלה, בעלי ידע וניסיון רב, הגיעו ממפעלי תעשייה כבדים ומהתעשייה האווירית ורפאל, והם מוצאים פתרונות יצירתיים לצורכיהם ולמידותיהם של הנעזרים.